אנחנו נתחיל, אני מתנצלת על התקלה הטכנית, אז אנחנו נתחיל באמת בסקירה על הדלקת דופקים שרירותית. זה נושא מאוד רחב, ניסיתי ככה לפשט אותו, ואנחנו בכל אופן נמצאים בעידן של הקורונה, והחלטנו שאנחנו כן נשים דגש לנושא של הקורונה, גם מבחינת השכיחות של המחלה בחולים שלנו, וגם מבחינת המניעה, וזה יהיה החלק השני של ההצעה של דוקטור פורט פן. אז נתחיל בכל אופן באיזושהי סקירה, בנושא של דלקת דופקים שגרתית, זאת המחלה הדלקתית השכיחה ביותר בעצם, מדובר בדלקת מפרקים לעומת שחיקה או בבעיות אחרות, והשכיחות שלה יחסית גבוהה נע בין 0.5% לאחוז אחד מן האוכלוסייה, ושיא גיל ההופעה הוא בין גילאי 30 עד 50, למרות שאנחנו יודעים שהמחלה יכולה להתפרץ בכל גיל, החל מילדים וכלה במבוגרים מאוד, כשיש רוב מובהק של נשים, 95% הם נשים, ובסופו של דבר מדובר באנשים שפוגעת לעתים באוכלוסייה הצעירה, ומעל ל-75% מהחולים הם פחות מגיל 55. אבל המחלה בעצם מתחילה הרבה לפני שהיא מתפרצת, אפשר להגיד, וכבר שנים לפני שהמחלה מתפרצת יש כנראה ניצנים שאנחנו לעתים לא מודעים אליהם, וכך בעצם אפשר לומר שכמה שנים לפני התפרצות המחלה יש כבר איזשהו רקע שתכף אני אפרט אותו, עד שמופיעים את הסימפטומים ועד שאפשר בעצם לאבחן את המחלה. אז מה באמת, מה קורה בשנים האלה לפני התפרצות המחלה? אז ראשית כל כמובן יש גורמים גנטיים שמשפיעים על ההתפרצות של המחלה, אנחנו יודעים שיש כל מיני סוגים של גורמים גנטיים, אנחנו מכירים ספציפיק גנים שמקנים נטיית לפתח דלקת דופקים שגרתית, אבל יש כנראה גנים רבים שמקנים את האפשרות הזאת, וגם יש גורמים סביבתיים כמו לשון, זיהום אוויר, סיביקה ודלקת בחשלה חמיפה. והצירוף הזה של הגורם הגנטי או הנטייה הגנטית יחד עם הגורם הסביבתי, בסופו של דבר היא גורם איזושהי תגובה אוטואימונית, שהיא גם כנדם לעתים מתמקדת עוד לפני שמופיעים הסימפטומים, שכבר בשנים שלפני הופעת הסימפטומים אפשר לזהות בדמם של החולים שמועדים לפתח דלקת מפרקים שגרתית, סממנים נוגדנים כמו למשל ארומטיק פקטור או אנטי-CCP, שהם נוגדנים שנחשבים לנוגדנים, במיוחד אנטי-CCP, לנוגדן שהוא מאוד ספציפי לרומטואידרטיטיס, אז הם למעשה מופיעים כבר שנים לפני התפרצות המחלה, אבל לקראת ההתפרצות עצמה של המחלה, הרמה שלהם עולה באופן מאוד משמעותי, יחד עם הרמה של הנוגדנים האלה, עולים גם עם מדדי הדלקת, עוד אפילו לפני, לעתים שיש סימפטומים. ואז מופיעים הסימפטומים. הסימפטומים בדרך כלל מופיעים בצורה שהיא יחסית הדרגתית. אומנם יש גם חולים שמפתחים את המחלה בצורה פתאומית, אבל לרוב תוך כמה חודשים מופיע כאב ונפיחות במפרק זה או אחר, זה עובר למפרק הבא, בהמשך הכאבים הופכים להיות לפתאומים, והמפרקים, למעשה כמעט כל מפרק בגוף יכול להיות מעורב, במיוחד מפרקים קטנים, אבל גם בינוניים וגדולים. ואחת השאלות ששאלתם, האם מעורבות של מפרקי האגן, הסאקרו איליאק ג'וינט, היא שכיחה ברומטואיד ארתרטיס? אז לא. רומטואיד ארתרטיס לא פוגעת במפרקים קשורים לסאקרו איליאק או לעמוד השדרה, חוץ מעמוד שדרה צווארית, ובעיקר מתמקד במפרקים הקטנים של כפות ידיים, רגליים, במפרקים בינוניים הגדולים. ואם זה מובן דלקתי שמעיר את המטופל בלילה, מנובע בנוחשות בוקר משמעותי, מדובר בתהליך דלקתי ולכן לעתים יש גם חום, עייפות, ירידה במשקל, אלה הם הסימפטומים, ואז מופיעים הנפיחויות שבעצם קובעים את הפנה של דלקת מפרקים, ובסופו של דבר, בסוף המסע הזה, שמתחיל כבר כמה שנים לפני שהמחלה מתפרצת, אפשר בעצם לסווג את החולה כסובל מדלקת מפרקים שגרתית, עם מלא קריטריונים שנקבעו על ידי האיגוד האירופאי, והאיגוד האירופאי בעצם, שקובע שבעצם ככל שיש יותר מפרקים קטנים, אז צוברים יותר נקודות לקביעת אבחון של דלקת מפרקים שגרתית, נוכחות של רומטואיד פקטור ואקפה, אנטי-CCP שציינתי קודם, שלעיתים מופיע שנים לפני המחלה, גם כן מקנה אם הוא ברמה גבוהה 3 נקודות, אבל יכולה להיות דלקת מפרקים שהיא סרו-נגטיבית, כמו קוראים לה, שבה בעצם הרומטואיד פקטור ואקפה הם שלילים, ובכל אופן אנחנו קוראים את ההבחנה על פי המעורבות הקלינית, הרב מפרקים, מפרקים הקטנים, מדדי הדלקת, שזה עוד איזשהו קריטריון נוסף של היולר, ומשך המחלה מעל או פחות מ-6 שבועות.
אם החולה צובע יותר מ-6 נקודות, ואין הסבר אחר לדלקת המפרקים שלו, אז אפשר לספק אותו כסרט דלקת המפרקים שלו. יש לנו כל מיני מדדים שמנבים לנו עד כמה המחלה עלולה להיות קשה יותר. למשל, נחזור לאותם ארומטיות פקטור ואנטי-CCP, אם הם בחיובים וברמה מאוד גבוהה, אז אנחנו רואים שהמחלה נוטה עלולה לפחות להיות יותר קשה. אומנם, הסממנים האלה הם לא מדדים לפעילות המחלה, אנחנו לא מטפלים לפי זה, אבל אנחנו יודעים שאם מלכתחילה הרמה של האובדנים היא גבוהה, אז זה עשוי לרמוז למחלה יותר קשה, שאולי להזדקק לטיפולים יותר מתקדמים. אנחנו יודעים שאם החולה כבר בתחילת הדרך יש מגבלה תפקודית, או אם בתחילת הדרך יש לו תסמינים חוץ מפרקים, כמו למשל כיסויות רומטואידיות, שהן למעשה כיסויות של דלקת ממש תאטורית, או מעורבות ריאתית, או אם יש כבר מלכתחילה סימנים בצילומי רנטגן של אירוזיות, אז כל הדברים האלה בהחלט מרמזים על מחלה יותר קשה, שאולי יותר קשה ושמחייבת טיפול יותר אגרסיבי. אם כאן אני מוכרחה להגיד שברגע שאנחנו מבחינים דלקת מפרקים שגרונטית, ואם לחולה יש גורמים פרוגנוסטיים רעים או טובים, אנחנו בכל מקרה מרוצים לטפל, כי אנחנו יודעים שלא טיפול המחלה הזאת בדרך כלל נוטה להתקדם ולהפוך ליותר קשה לטיפול. והעיקרון של הטיפול בדלקת מפרקים שגרונטית הוא עיקרון של ה-treat-to-target. מה הכוונה ה-treat-to-target? אנחנו למעשה רוצים להגיע למטרה, כשהמטרה שלנו היא בעצם מטרה של הפוגה או דרגת פעילות מחלה שהיא נמוכה. וזה דבר שהוא מאוד חשוב, כי אנחנו בסופו של דבר, כשמטופל מגיע אלינו ואנחנו כאוב, ובמיוחד החולים החדשים שנורא מפוחדים ממה שהולך לקרות להם וכולי, אנחנו צריכים להבין שיש לנו מטרה טיפולית שהיא מאוד ברורה, והיא שהחולה יהיה בעצם כמעט ללא סימפטומים. ואנחנו לעתים יכולים להגיע למטרה הזאת. ולכן אנחנו נוהגים לטפל לעקוב אחרי מטופלים פעם ב3 חודשים, ולטפל בטיפולים השונים שהמטרה היא להגיע לדרגת פעילות מחלה נמוכה או להפוגה, אם מחלית מצליחים מצוין, ואם לא, אז אנחנו עוברים לטיפולים אחרים. ובאמת, אפשר להגיד, הארסנל הטיפולי שעומד לרשות הרומטולוג, הלך ועלה ותפח בשנים האחרונות, וכמו שאתם יכולים לראות פה על ציר הזמן, שבעצם משנת 2000, נתחיל בסוף שנת 90, משנת 2000 יש לנו התפוצצות, אפשר להגיד, של טיפולים ביולוגיים, מולקולות קטנות שאני אתייחס גם בהמשך, והיום ביוסימילר שעוד בעצם מאפשרים אולי זיהוי עוד יותר רחבה של הטיפולים. אז מה הגישה הטיפולית? אז אני חושב שאמרתי פרקט, כלומר אנחנו רוצים להגיע למצב של דרגת פעילות מחלה נמוכה או של הפוגה, וברגע שאנחנו מאבחנים את המטופל כסובל מרומטואיד ארתריטיס, על פי כל מה שאמרתי קודם, כולל הקריטריונים ותמונה קלינית שהיא מתאימה וכו', הקו הטיפולי הראשוני הוא המתוטרקסט. המתוטרקסט לעתים מאוד מביא את החולים, כי זו תרופה שהיא מושאלת מתחום האונקולוגיה, אבל אנחנו נותנים את זה במינונים שהם קטנים, שהם לא כימותרפיים, ויש עם התרופה הזאת הרבה מאוד ניסיון בדלקת מפרקים שגרונטית, ואנחנו יודעים שבמיוחד בתחילת המחלה יש לה לעתים תוצאות מאוד טובות. אם קיימת התוויית נגד למתוטרקסט, כמו למשל הפרעה בתפקוד הכבד, אז אנחנו אפשר לשקול טיפולים אחרים, כמו למשל הליפלומייד, הערבה או הסולפסלזין. אנחנו לעתים בשלב הראשון של המחלה של הטיפול, וגם לעתים בהמשך, אנחנו נזרים במינון קטן של סטרואידים, וזאת משום שאנחנו יודעים שהסטרואידים במינונים קטנים עשויים להועיל ולפעול מהר, הוציא המטופל מהמצב הדלקתי שבו נמצא היום, והתרופות האחרות בכל אופן לוקח להם יותר זמן עד שהן פועלות. יחד עם זאת, הטיפול בסטרואידים הוא אף פעם לא הטיפול הבלעדי בחולים בדלקת מפרקים שגרונטית, והמטרה שלנו להתחיל במינונים קטנים ולהוריד במינון ואפילו להפסיק לטיפול כמה שיותר מהר, וזאת בזכות התרופות שנקראים DMARDs, Disease Modifying Anti-Aromatic Drugs, שהראשונים שכבר הזכרתי זה המתוטרקסט, הלפלונומייד, הערבה והסופוסטלזין, ואנחנו למעשה מתחילים לדור במתוטרקסט, נותנים האם החולה הגיע למטרה שחיפשנו, שהצבנו לעצמנו, אם הצליח להגיע למטרה טוב, אם לא, אז אנחנו עוברים הלאה לטיפול השני, מהטיפולים הסינתטיים במשפחת הדימארס, כמו הלפלונומייד וסופוסטלזין. אבל אם גם זה לא מצליח, אז אנחנו בהחלט עוברים הלאה
הסיכונים הביולוגיים או למולקולות הקטנות. ובאמת, במובן הזה אנחנו די בורחנו, משום שיש לנו היום לפחות 4 קבוצות של טיפולים ביולוגיים שזמינים וגם כל דבר בסל בארץ, יש לנו גם היום 3 תכשירים שמשתרפים למולקולות הקטנות. אז בתחום הביולוגי יש לנו את החוסמי TNF אלפא שהם הוותיקים ביותר, החוסמי רצפטור של IL-6, יש לנו שם תכשירים, הטוסיליזומב וסרילומב, יש לנו תרופה בשם אבטאסף שהיא מעכבת איזשהו מסלול אחר במערכת החיסונית, וגם יעילה ברומטואיד ארתרייטיס, יש לנו את הריטוקסימב שמעכב עוד זרוע אחר של המערכת החיסונית, את ה-AB, וגם יש לה תוצאות מאוד טובות, יש לנו את המולקולות הקטנות, ותכף אני אפרט עליהן. אז ראשית כל, הקבוצה הוותיקה ביותר, שזה החוסמי TNF אלפא, יש לנו 5 תכשירים מהחוסמי TNF אלפא, אלה הם נוגדנים שמכוונים כנגד כנגד חומר דלקת שנקרא TNF אלפא, והיתרון הגדול של החוסמי TNF אלפא, שכבר יש ניסיון של מעל 20 שנה למעשה, ואנחנו כבר מכירים אותם היטב, אנחנו מכירים את הפרופיל הבטיחותי, היעילות, מי החולים שעשויים להשתפר, מי החולים שעשויים להינזק מהתקופה, ולכן אנחנו יש לנו הרבה מאוד ביטחון בטיפול בחוסמי TNF אלפא, ולכן לרוב זה אימן איזושהי התוויית נגד אחרת, זה הקו הטיפולי הראשון שאנחנו משתמשים, וזה גם הקו הטיפולי הראשון שמומלץ לרוב האיגודים בסופו של דבר. אנחנו יודעים למשל שחלק מהחולים מדלקת מפתים סדרתי, יש להם איזושהי תלת יתר לפתח מחלות קרדיו-וסקולריות וחוסמי TNF אלפא, כמו למשל ריאום לבבים ואחרים, ואנחנו יודעים שחוסמי TNF אלפא יכולים למנוע את זה, יש מחקרים מאוד יפים בנושא הזה. אנחנו יודעים שהיום אין עלייה יותר, בהתחלה היה חשש שאולי יש לדעים להעלות את שלוש הסרטן, זה לא כך, יש כבר הרבה ניסיון עם זה, ואנחנו יודעים שזה לא מלא את השיעור של ממאירויות סוליביות. יש אומנם סיכום קל לזיומים, אבל הוא בהחלט קל, ובמיוחד באנשים שאין להם מחלות נלוות, אז הסיכום הזה הוא נמוך. אנחנו יודעים שטיפול בחוסמי TNF אלפא דורש להעריך נוכחות של שחפת רדומה בפני תחילת הטיפול, ובמידה שזה קיים, לטפל בזה, לנוכחות של השחפת. אנחנו יודעים שהחוסמי TNF אלפא הם יותר יעילים בשילוב במתוטרקסט, אומנם לא חייבים בהכרח לתת מתוטרקסט יחד איתם, אבל אם אפשר זה מנת, ויש נתוני בטיחות מאוד טובים בהיריון, ולכן זו תקופה שהיא גם בשימוש לקראת הריון, ובוודאי במחצית הראשונה של ההיריון, היא בטוחה גם לנשים וגם לגברים, אז כל התכשירים האלה, כל הקבוצה הזאת, בהחלט יש לנו הרבה מאוד מידע, ולכן הם בשימוש מאוד ניכר, והיום יש לנו גם ביוסימילר של חוסמי TNF אלפא, שהיעילות שלהם מאוד דומה, מאוד דומה לתכשיר המקורי. חוסמי IL-6 יש להם תוצאות דומות מבחינת היעילות לחוסמי TNF אלפא, אפשר לתת אותם או דרך הווריד או תטורי, לפחות האקטמה, הטוסיליזומב, והם גם יעילים כמונותרפיה, אנחנו קוראים לזה, כלומר, לא חייבים לתת אותם למתוטרקסט, שזה בהחלט יתרון עבור החולים שיש להם תופעות לוואי למתוטרקסט. הם יכולים לגרום, עלולים לגרום להפעה בתפקוד הכבד, וירידה בכדורות הלבנות, ולכן לפתוח במעקב אחרי בדיקות מעבדה. הבעיה היא שיש מחסור עולמי היום, אתם רב אחד משני התכשירים הטוסיליזומב, וזאת משום שהוא בשימוש לטיפול בקורונה, ואני מבטיחה שחלקכם באמת נתקל בבעיה הזאת. אני מוכרחה להגיד שכל הקהילה הרומטולוגית הבינלאומית נזעקה לנושא הזה, גם האמריקן קולג' אוף רומטולוגי וגם היולה באמת מחו נגד העובדה שיש איזושהי תעדוף של חולים כמו חולי קורונה על פני חולי דלקת מפתים סדרתית. אנחנו מקווים שהמחסור הזה ייגמר בקרוב, אבל בחודשים הקרובים צפוי בהחלט מחסור באקטמה. הבת הספטו, אורנציה, כמו שאמרתי, עובד מגנון אחר, הוא מעכב זרוע אחר של המערכת החיסונית, הוא עושה את זה יחסית ביעילות. היתרון שלו זה שהוא קיים גם תטורי וגם דרך הווריד, הוא יעיל יותר בחולים שיש להם נוגדנים, כמו רומטואיד פקטור ואנטי-CCP, הוא כנראה מפחית את הסיכון להתעוררות של שחפת ואולי זיהומים נוספים, ובחולים שיש מעורבות ריאתית על רקע של דלקת מפרקים שגרונית, אז נראה שהבטאסף לא מחמיר את המעורבות הריאתית, הוא אפילו יכול לייצר את המחלה. אז זו בהחלט תרופה שאנחנו משתמשים בה גם. והריטוקסימב הוא נוגדן שמנטרל זרוע אחר של המערכת החיסונית, את ה-AB, הוא גורם בעצם לירידה בתאי ה-B, וגם היא תרופה מאוד יעילה, היתרון שלה זה שהיא עובדת בצורה ארוכת טווח, כלומר, היא מדובר בקורס, מקבלים נניח שני אירועים
ובמשך לפחות חצי שנה התרופה עשויה להשפיע. היא גם היא יותר יעילה בחולים שהם סרופוזיטיביים, שיש להם רומטואיד פקטור לאנטיציפי חיובי, וגם בחולים שיש להם מחלה ריאתית אינטרסטיציאלית על רקע של רומטואיד ארתריטיס, שהצלחתי כבר קודם כציבור, אפשרי של הדלקת מפרקים, הריטוקסימב יכול לייצר את המחלה. הבעיה של הריטוקסימב בימינו, בעידן של הקורונה, כפי שאתם תשמעו על בקשה של דוקטור פורר, היא שבאמת הריטוקסימב מפחיתה משמעותית את התגובה לחיסונים בכלל, לא רק לחיסוני קורונה, גם שפעת, גם דלקת ריאות, ובמובן הזה יש איזה חיסרון מסוים. ובאמת, בשנים האחרונות התווספו, התווספה קבוצה חדשה של מולקולות קטנות, אנחנו קוראים לזה, כי בעוד שהתכשירים הביולוגיים הם כולם ניתנו בצורה של הם חלבונים גדולים שניתנים בזריקות או באירועים או תטורים, החוסני ג'אק הם למעשה מולקולות קטנות ותומיות שניתנים דרך הפה, ורק אני רוצה להסביר את העיקרון של המולקולות הקטנות, למשל כשדיברנו קודם על החוסמי TNF אלפא, אז אמרתי קודם שה-TNF אלפא הוא איזשהו גורם דלקת, שבעצם מסובב בחלל הבין תאי וגם נקשר אל התא המטרה, שיכולות את הדלקת, אותה מסוג אחר, או מפקים, או תאי סינוביה וכן הלאה, והמטרה של הטיפולים שאנחנו נותנים, הנוגדנים השונים, זה בעצם לתפוס את אותו גורם דלקת, ה-TNF alpha, לפני שהוא מגיע לתא המטרה. אבל אנחנו יודעים, אז זו בהחלט דרך, וככה בעצם כל רוב הטיפולים שהזכרתי, כמו החוסמי ה-IL-6, החוסמי TNF alpha, עובדים. למעשה, מנטרלים את הגורם דלקת לפני שהוא מגיע לתא המטרה. אבל המעכבי ג'ט, המולקולות הקטנות, הן כבר עובדות בתוך התא, כי כאן, בממברנה של התא, יש לנו אנזימים שמאפשרים את הכניסה של אותו ציטוקין ל-TNF alpha בתוך התא, ופה מתחולל איזשהו תפסדה, איזשהו מסלול כזה שמפעיל את הדלקת בעצם. והמעכבי ג'ק הם למעשה המנעול שפותח את הדלת, ואז חשבו שאם מעכבים את אותו המנעול הזה, אז בעצם אפשר יהיה לנטרל לא רק ציטוקין אחד, כמו אותו TNF אלפא שהזכרתי קודם, אלא אחרים גם, IL-6 ואחרים, ואולי ההשפעה של המעכבי ג'ק תהיה יותר רוחבית. זאת שיקופית שמראה כמה שהנושא הזה הוא סבוך, יש כל מיני סוגים של ג'קים, של אנזימי ג'ק, יש כאלה יותר שעובדים יותר על המערכת החיסונית, אחרים שעובדים יותר על מערכת של כדורות אדומות ואחרים. ודוגמה, אם לוקחים את הדוגמה של הטופסיטיני בקסל ג'אנס, אז אתם יכולים לראות פה שהוא בעצם מנטרל את אותו האנזים הג'אנס, אז הוא מונע את כל התהליך הגלקטי בתוך התא. אז יש לנו היום שלושה חוסמי ג'ק בישראל, שהם זמינים, הם יעילים באותה מידה כמו למשל הטיפולים הביולוגיים, אבל, והם מסוגלים בעצם לעצור את התהליך ההרסני של הדלקת מפרקים, אבל אנחנו מגיעים למסקנה בזכות מחקרים שפורסמו לאחרונה, במיוחד על אחד התכשירים של החוסמי פלפל, שהתכשיר פחות מומלץ לאוכלוסייה מיאלית, התכשירים האלה באופן עקרוני הם פחות מומלצים, בטח קו טיפולי ראשון לאוכלוסייה מיאלית בגיל 65, יש כנראה עלייה מסוימת בזיהומים שיותר מנה צפוי בגבות חוסמי TNF אלפא לדוגמה, וגם אולי ייתכן יש עלייה בנטייה לקרישות יתר או לאירועים קרדיו-וסקולריים, שוב פעם בחולים שיש להם נטייה לפתח את האירועים האלה. ולכן אנחנו בהחלט משתמשים בתכשירים האלה, במיוחד אנשים שהם יותר צעירים ושאין להם מחלות רקע, אנשים שהם יותר מבוגרים אפשר להשתמש בהם, אבל אנחנו מעדיפים להתחיל עם תכשירים שהם יותר מוכרים כמו החוסמי TNF אלפא או חוסמי IL-6, ואם הם לא נכשלים, אז בהחלט לשקול את הטיפול בחוסמי ג'ק. אז זה בעצם העיקרון הטיפולי. אנחנו מתחילים במתוטרקסט ולפונומייט, כמו שאמר, או לפונומייט, כמו שאמרתי קודם. אם אנחנו לא מגיעים למטרה, אנחנו עוברים לטיפול ביולוגי או מעכב ג'ק, לפי מה שהסברתי קודם. אם אנחנו מגיעים למטרה אחרי שלושה חודשים מצוין, ואם לא, אנחנו עוברים הלאה לתכשיר אחר, עד שבסופו של דבר, בתקווה שאנחנו נגיע לדרגת פעילות נמוכה או להפוגה. אז לפי מה בוחרים, באמת אפשר לצאת מבולבל, שבעצם הצעתי לכם המון תקופות, הם קובעו בטובות בסופו של דבר, אז באמת אנחנו מקווים שנגיע בקרוב לעידן של רפואה מותאמת אישית שבה נוכל להתאים לכל חולה את הטיפול שמתאים לו, אבל אנחנו עדיין לא שם, ואנחנו בעיקר משתמשים בכל מיני מדדים קליניים
שנסברו, שנסבר עליהם מידע באורך השנים. אנחנו יודעים למשל שאנשים שהם בעודף משקל, אז מגיבים קצת פחות טוב לחוסמים TNF אלפא, אז אולי אצלם נשתמש בתכשיר אחר. כמובן שאנחנו נשאל את המטופל, מה אתה מעדיף, זריקות, חבריד, מי. אנחנו ניקח בחשבון, ראיתם שיש תכשירים שהם יותר יעילים באלה שיש להם פרובטיות פקטור ואנטיסיסיפ חיובי, אז ניקח גם את זה בחשבון. אנחנו נתחשב בגיל, כבר אמרתי, ראיתם את זה קודם שדיברתי על ה-MFJ, האם יש מעורבות נוספת, מעורבות ריאתית, או נציאה לקרישות יתר ועוד, אם יש נציאה לזיומים, אז גם יש תכשירים שהם פחות מדקים את המחת החיסונים, איך חיסונים את אחרים שמדקים מדקים יותר, אם יש מחלה קרדיו-בסקולרית ברקע, אם יש מוגבלויות, אנחנו מסתכלים על כל המטופל בכללותו, ובסופו של דבר מנסים להתאים את הטיפול שמתאים לו ביותר. אז מה קרה בעידן הקורונה? בהתחלה, כשפרצה מגפה, באמת המבהילה הזאת, אנחנו באמת הצפנו מיילים ובשאלות, האם באמת אנחנו נחשבים למדוכאי חיסון, חולה דלקת דופקת שקרונית תחת טיפול ביולוגי, האם יש לנו סיכון מוגבר לחלות בקורונה, האם המחלה תהיה יותר קשה אצלנו, האם יש צורך לשנות את הטיפול, אולי בכלל אני צריך להפסיק לטפל, כי אני עלול להיות בסכנת חיים תוך כדי אם אני חולה וחולה בקורונה, מה מדיניות הטיפול בדלקת דופקים שקרונית בזמן שנדבקת בקורונה. בתחילת הדרך באמת לא היו לנו שאלות, אבל מאז בהחלט יש לא מעט פרסומים בנושא הזה, ובסופו של דבר אפשר להגיד שלגבי השכיחות, והחומרה של מחלת הקורונה בדלקת בחולים, שיש להם דלקת דופקים שקרונית לדוגמה, אז כנראה שזה לא יותר שכיח לעומת האוכלוסייה הכללית, אז כבר בשורה טובה, אנחנו לא, הדיכוי שנגרם כתוצאה מטיפולים, רוב הטיפולים הביולוגיים המטוטרקסט, הוא לא כזה גבוה שהוא חושב אותך לסיכון יותר גבוה להחתות בקורונה, ויש מחקרים ממדינות שונות בעולם, כולל מישראל, מבחינת החומרה של הקורונה בסופו של דבר, בגדול, אצל רוב המטופלים, המחלה לא יותר חמורה מאשר באוכלוסייה הרקע, וזה בעיקר קשור למחלות הרקע, כמו בשאר האוכלוסייה. אנחנו יודעים שנשים באוכלוסייה הכללית, שיש להם עודף משקל, סכרת, יותר לחזה, מסיקת כליות, אז הם יותר נוטים לפתח קורונה בצורה יותר קשה, ואותו דבר לגבי חולים עם דלקת מפרקים שגרונטית, אבל הטיפול, רוב הטיפולים, בסופו של דבר לא נושא את המחלה יותר קשה, ויש נתונים ממאגרי מידע כבר שקיימים, מאגר מידע עולמי על 600 חולים, מאגר מידע צרפתי על 600 חולים, וכולם מגיעים ללכת אותה מסקנה. ההסתייגות היחידה שהייתי אומרת, זה שתכן ובכל אופן בחולים שהם על מינונים גבוהים של סטרואידים, או שמקבלים מפטרה וססף, שתרופה שלא נותנים דלקת דופקים שרוצים לזהבת, אז תכן ואצלם אולי יש סיכון מעט יותר מוגבר למחלה קשה יותר, גם על זה יש ויכוח האם זה נכון או לא, אבל יש איזשהו רמז שעולה מתוך המרכבים השונים. אז מה לעשות עם הטיפול בזמן מגפת הקורונה? אנחנו ממליצים להמשיך, ויצאו הנחיות גם ישראליות, גם הנחיות של האמריקן קולג' אוף רומטולוגי, גם הנחיות אירופאיות, וממליצים להמשיך בטיפול. אנחנו חושבים שלא כדאי להסתכן בהתלקחות, כי אז נצטרך אולי לתת סטרואידים, ואולי דווקא סטרואידים הם יותר גרועים מבחינת הקורונה. יש להיות מודע לעובדה שטיפול כמו תרה, ססף, ואולי מעקבי ג'ק, אולי יכולים לגרום למחלה יותר קשה, אז צריך לדעת העובדה הזו, אבל לא צריך לפעמים בחשש מאוד גדול. אבל כן, אם חולים בקורונה, אז כדאי להפסיק זמן קצר את הטיפול, כמובן בהתייעצות עם הרופא המטפל, וצריך לזכור שהווירוס כנראה מופרש זמן יותר ארוך מאשר באוכלוסייה הכללית, אצל חולים שמדוכאי חיסון, ולכן לפני יציאה מבידוד צריך בדרך כלל לעשות בדיקה של דוקטור שבאמת הפכת לשלילי מבחינת הקורונה, אלה מהנחיות של משרד הבריאות. אז בזה אני סיימתי, אני אעביר את השרביט לדוקטור פרואר, שבאמת תרחיב את הדיבור יותר על מה אנחנו יודעים היום על החיסון לקוביד-19 ברומטואיד ארתריטיס ומחלות רומטיות בכלל, וכמה באמת התרופות שלנו משפיעות או לא משפיעות על היעילות של החיסון, אז אני אעביר את השרביט באמת לדוקטור פרואר.